דמיינו לעצמכם מוצר, נחשק, מזמין, מסנבר ביופיו. דמיינו אוצר, עוצר נשימה, מרהיב עין, עיקר מציאות. אוצר שממתיק סוד עם אנשים שונים, בעלי אמונות שונות. אוצר שנמצא רק כאן, אצלנו. דמיינו אוצר שמיליוני אנשים יחצו ימים ויבשות כדי לראותו. דמיינו. חבר'ה, לא צריך לדמיין. יש לנו באמת ארץ נהדרת, עם מלא אוצרות, אנחנו יודעים את זה. הבעיה היא שזה לא מספיק. לא מספיק אנשים רואים אותם, ולא מספיק תיירים מגיעים לפה. ובזמן שהשכנות שלנו שמות את התיירות בראש סדר העדיפויות, אצלנו היא נדחקת לקרן זווית. לא חבל? אני אומר, בואו נפסיק לדמיין, בואו נפסיק לפנטז, בואו נתחיל לעבוד, בואו נביא אותם לפה.